אנחנו ממשיכים בספר של רבינו יונה, זכותי הגן על כל ישראל, שערי עבודה. לאמרו חז"ל, אנחנו מדברים בעניין עקדת יצחק. ויאמר בי נשבעתי נאום אדוני, כי יען אשר עשית את הדבר הזה ולא חסכת את בנך את יחידך ממני. אומרים חז"ל, אותה שעה שהיה יחיה יצחק, עמד אברהם בתפילה לפני הקדוש ברוך הוא ואמר, ריבונו של העולם, גלוי וידוע לפניך שלא הקרבתי לפניך פר ולא עיל ולא כבש אלא עצמי ובשרי. את מי הקרבתי? את הבן שלי, חלק ממני. למחר כשיבואו בניי לידי עבירות, זכור להם עקדת יצחק בני וכפר להם לדורות. שמעתם מה מבקש אברהם אבינו בשכר העקדה? הרי אדם שחוטא מביא קורבן. אדם שחוטא מביא קורבן. לא כל חטא מביאים קורבן כמובן. אדם שביטל מצוות עשה מביא קורבן עולה. אדם שעבר הלא תעשה, לא על כל עבירה יש קורבן. קורבן חטאת זה רק על מצוות לא תעשה שיש בהם קראת. רק שם יש חטאת. לא תעשה שיש בו קראת, יש איתו חטאת. כמו בר מינן, חילל שבת בשוגג, שבת יש עליה קראת. שבת, במזיד עם התראה, חייב סקילה. מזיד בלא ידים והתראה, חייב קראת. שוגג, חטאת. אתה מאכל חלב. חלב, חטאת, זה לאו שיש בו קראת. ונחטא הנפש. אז מי שאכל את זה בשוגג, צריך להביא חטאת. דם, יש בו כרת, שיגתו חטאת, אדם שאכל דם. חן על זה הדרך, אדם שאכל ביום הכיפורים. גם כן, כל הנפש אשר לא תעונה בעצם היום הזה. חן על זה הדרך. לכן, אדם מביא קורבן. ואז הוא מכפר לו. על החטאת, על השוגג. על המזיד, אין קורבן. אדם שעשה עבירה במזיד, אין כזה דבר קורבן. למה? זבח רשעים תועבה. הוא רשע, הוא עשה את זה במזיד. מה שייך קורבן? שם לא מועיל קורבן. שם יש דברים אחרים, יעשה תשובה, יתקן עצמו. אבל למזיד אין מתנה כזאת שקוראים לו קורבן כדי לכפר על עצמו. כן? ובאמת, בספר באר מים חיים על התורה הוא שואל, מה זה העניין שאדם מביא קורבן על העבירה שלו? מה, בגלל שאתה חטאת, שוחטים את הבהמה. מה עשה הבהמה? אתה חטאת, אתה צריך לחטוף. מה עשה, מה השם הבעל חיים הזה שאתה חטאת, בגלל זה שחטו אותו, יקריבו אותו? למה? אם אדם חטא, בהמה מה חטא? כך הוא שואל. והוא עונה ואומר, שכשהאדם חוטא, מה קרה לו? יש באדם שני חלקים. חלק אלוה ממעל שזה הנשמה, החלק השני שזה הגוף שזה בהמי. אז כביכול האדם ששוחט את הקורבן אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הבהמה שבי התגברה עליי. ואני לא שמעתי לנשמה, ולכן אני שוחט את הבהמה הזאת לרמז שפעם הבאה אני לא אתן לבהמה הזאת לשלוט עליי. כך הוא אומר. אבל כאן אברהם אבינו ששחט בא לעקוד את יצחק בנו, והוא כבר בא לשחוט אותו. הוא מבחינתו מוכן לעשות הכל. רק הקדוש ברוך הוא, אם לא היה מונע אותו, היה עושה. אז מה אומר לקדוש ברוך הוא? תראה, ריבונו של עולם, אתה יודע שאני לא הקרבתי לפניך לא פר, לא אי, לא כבש. זה לא בעיה. מה בעיה לקחת ולשחוט? עולה קצת כסף? לא, לא. פה זה נתתי לך את עצמי ובשרי, את הבן שלי. ואתה יודע שאני הייתי שוחט אותו. לא חסכת את בנך את יחידך ממני. אני לא חסכתי. אלא מה אני מבקש ממך שכר על זה? שכל הדורות כולם, כשהבנים שלי יהיו חוטאים לפניך, אתה תמחל להם בזכות העקדה. תראו כמה כוח יש לעקדת יצחק. ועד היום אנחנו נשענים על זה. כשיבואו בניי, למחר כשיבואו בניי לידי עבירות, זכור להם עקדת יצחק בני וכפר להם לדורות. מיד אמר לו הקדוש ברוך הוא, בי נשבעתי נאום השם. הסכים איתו. הסכים איתו. כלומר, בשמי נשבעתי שאפרו של יצחק יכפר עד סוף כל הדורות. שמעתם?
אפרו של יצחק. איזה אפר? אין כאן אפר. זה כאילו אפרו צבור ומונח. מבחינת הקדוש ברוך הוא, מחשבה טובה מצטרפת למעשה. אצל הקדוש ברוך הוא כאילו יצחק נשחט, ויש גם אפר. הכל קיים. הכל קיים. מחשבה טובה זה ממש, תדעו לכם, ממש האדם עשה. אדם חפץ לעשות מצווה, ולנס ולא עשה, מראה וכתוב כאילו עשה. זה פילי פלאות. ואיך לא ייצר לו לאברהם על שחיטת בנו? חסיד וקדוש ממלא מקומו. זה לא סתם איזה בן, שתגיד יאללה, זה יצחק אבינו. קודש קודשים היה. ממלא מקומו, הוא ילך מן העולם, מי ימשיך? מתהלך בתומות צדיק אשר בניו אחריו. והיה מובטח בו שהוא עיקרם של ישראל. הוא יודע, כי ביצחק יקרא לך, זרה. לא רק זה, כל מה ישראל לכם לצאת משם. שבשבילם נברא כל העולם, שהתקיימו כל ההבטחות שהבטיחו השם, בואו וזרעו. גם יצחק ראוי היה לו להיות מצר במיטתו מפני כל אלה. לא רק יאבי אברהם, גם יצחק הסכים הרי להישחט. יצחק, אם לא היה מסכים, מי אחד? הוא היה בן 37, אבא שלו יכול לשחוט אותו בעל כוחו. הרי יצחק אמר לאבא שלו, אבא, אני רוצה להיות עולה תמימה, תקשור אותי חזק. מה היה קוד יצחק כעוקדו עיל? גם יצחק יודע שבו צריך להיקרא הזרע וכל עם ישראל יוצא ממנו והכל והכל. ולא בגלל זה הוא נעצר. ונוסף עוד מפני צרת אביו ואמו ברע אשר תמצא אותם במיטתו. גם היה לו צער גדול, מה, מסכן אבא שלו יהיה בצער, אמא שלו בכלל, כמו שבאמת קרה כך. וכל כך הייתה שלמותם ודבוקותם בו התברך, שבכל אלה לא הייתה מחיצה מפסקת ביניהם ובין בוראם. עם כל זה הם לא ניסו אפילו לרגע להרהר והסכימו לעשות את כל מה שהשם אומר, אף על פי שיש לזה השלכות מפה ועד להודעה חדשה. ולא היה דבר בעולם שיוכל למונעה מלעשות רצון קונה. וכי קיימו בעצמם מה שכתוב, ואהבת את אדוני אליך בכל לבביך ובכל נפשך ובכל מאודיך. מה זה בכל נפשך? אפילו נותן נשמתך. מילת מאודיך כוללת כל הדברים שבעונה. כמו שאמרו חז"ל, ברכה וברכות. בכל מאודיך, מה זה בכל נפשך? יודעים, למסור נפש. בכל לבבך, בכל לבבך, לבבך שני יצריך. לבבך, לא כתוב לבך. שתי לבבות, שתי חדרי הלב, יצר טוב ויצר רע. בכל נפשך, אפילו נותן נשמתך. ובכל מאודיך, שני פירושים. או מאודיך זה הלשון של הממון של האדם, כל ממונך. הוא מודה לך בכל מידה ומידה שהוא מודד לך, בין מידה טובה, בין מידה פורענות, מה שהקדוש ברוך הוא עושה איתך, הווה מודה לו במאוד מאוד. תמיד אני אודה לקדוש ברוך הוא על מה שהוא עושה איתך. כן? בכל מודיך, בכל מידה ומידה שהוא מודד לך, הווה מודה לו כל דבר שיבוא לך, בין שהוא של טובה, בין שהוא של רעה, בכל הווה מודה לו ומשבחו ועושה רצונו. וכיוון שהשיגו לעבוד בתכלית העבודה השלמה, והייתה מאכלת ביד האב, מאכלת זה סכין. חז"ל אומרים לה, קוראים לזה מאכלת. בחיים לא מצאנו בתורה משון מאכלת. תמיד תראו סכין, סכין, סכין. לא ראינו מאכלת. מה אומרת, למה קוראים לזה מאכלת? שאוכלים מפירותיהם של עקדת יצחק בכל הדורות. מאכלת היא מאכילה אותנו. כן? והיה הבן פושט צווארו להישחט מיד אביו. והתנדבו שניהם והשלימו עצמם לעבודת בוראם. בכל לבבם, בכל נפשם, בכל מאודם. מיד ויקרא אליו מלאך השם ואומר, אל תשלח ידיך לעיניו, אל תעש לו מאומה. ואומר, וישא אברהם את עיניו וירא, והנה העיל נאחז בקרניו, בסבך בקרניו. ואומר, ויעלהו לעולה תחת בנו. מה זה תחת בנו? ויעלהו לעולה. מה זה תחת בנו? תורה, אין מילה מיותרת וגם לא אות מיותרת וגם לא קוץ של להיות מיותר. אלא מה זה ותחת בנו? אלא שהיה אברהם מתפלל על כל עבודה ועבודה. תקשיבו טוב, אמירה ואתה יתקבלו צמרמורת. ואומר, יהי רצון בלפניך, כאילו זה נעשה בבני, שחט אותו, יהי רצון בלפניך, כאילו שחטתי את הבן שלי עכשיו. ואמרו חז"ל, כשאברהם הקריב את הימוריו, ההימורים, זה כל החלקים הפנימיים. אז היה מקריב את ההימורים, שזה למעשה ההימורים, זה כל החלקים הפנימיים, החלב וכו', היה אומר אלו הימוריו של יצחק. לכך היה אומר על כל דבר ודבר, ריבונו של עולם, יהיה חשוב לפניך כאילו יצחק בני הייתי מקריב לפניך. בשעה שהיה אברהם שוחט את העין, נחמרו רחמיו אל בנו, שראה אותו בן מוות לחיים, והיה בו רואה כי כמעט נשחט בנו, והיה ליבו מתחמם בתכלית החימום, והיה בוכה בדמעות בתכלית הרחמנות, והיה מודה ומשבח לאל יתברך. הוא אומר לפניו, ריבונו של עולם,
לולי רחמך המרובים וחסדיך העצומים, כבר הייתי שוחט לבני יחידי, כאשר שחטתי זה העיל. וכן היה לי לעשות למלות רצונך, של אשר רחמת עליי ומנעת אותי. וגלוי וידוע לפניך שלא נשאר הדבר בי. והיה מתפלל בתכלית הדברים והכוונה שלמה והדבקות הגמורה, ואומר, יהי רצון שלפניך שיהיה לי שכר בשחיטת זה העיל, כאילו שחטתי בני לפניך למצוותיך, כמו שגלוי וידוע לפניך את ליבי, שכן הייתי שוחטו ללא שמנעתני. לכן שהיה מקבל את הדם, וכו' וכו'. תראו רבותיי מה זה. תראו כמה הדבקות של אברהם אבינו, כמה הדבקות של יצחק, כמה הם היו מבוטלים לקדוש ברוך הוא. כמה אין להם רצון עצמי בכלל. הם מבוטלים לרצון השם. הם מבוטלים לרצון השם, כמו שמי שהיה בשיעור ביום חמישי. אז הזכרנו שחז"ל אומרים, כתוב, וישלח אברהם את ידו, ויקח את המאכל לשחוט בנו. מה זה וישלח אברהם את ידו? ויקח אברהם את המאכל לשחוט בנו. מה זה וישלח? הגוף שלהם, של האבות הקדושים, היה כל כך מבוטל לבורא יתברך, שזה הם נקראו מרכבה. למה קראו להם מרכבה? כמו שסוסים, להבדיל, הם לא ילכו לשום מקום כשהם קשורים למרכבה חוץ מרצון אדונם. אין להם רצונות. לסוס אין לו רצונות שהוא קשור למרכבה. הוא מבוטל למושכות של דבר הבית. ככה היו האבות הקדושים, לא היה להם שום רצון חוץ מרצון השם. מבוטלים בתכלית הביטול לרצון השם. אז הגוף שלהם גם לא מסוגל לעשות פעולה שהיא נגד השם. נגד התורה. אז כשאברהם בא לקחת את המאכלת, וישלח את ידו, מה זה וישלח את ידו? היד לא רוצה ללכת, למה? כי באמת זה לא רצון השם שהוא ישחט את בנו, השם לא רוצה. לא עלתה על ליבי, כך אומר הנביא, מה זה לא עלתה על ליבי? מעולם לא עלתה במחשבה לפניו שישחט את בנו. אז אני אומר, כשהוא בא לקחת את המאכלת, הוא מרגיש, הגוף מתנגד, אבל זה רצון השם. ואברהם כבר אומר לעצמו, בוא'נה, מה קרה לי אני? מה זה? התקלקלתי, מה זה? וישחח... אז בא המלאך ואמר לו, אל תשלח ידך אל הנער. תדע לך, מה שאל תשלח, וישלח את ידו, אל תשלח את ידך. תדע לך, היד שלך מצוינת, היא עובדת נכון. אל תשלח ידך, היד שלך לא מקולקלת, היד שלך מצוינת, רק השם לא ציווה. השם לא עלתה על ליבו, רצה רק לנסות אותך. אתם מבינים מה שזה? אז האבות הקדושים רבותי בצלים ובוטלים לרצון הידועה. אין להם שום רצון אחר בחיים שלהם. זה אברהם, זה יצחק, זה יעקב. כל כולם מבוטלים ברצונו של מי שאמר והיה העולם. אין אצלם, אתם יודעים, אני אומר לכם משהו. פרשת השבוע הזאת, שאנחנו נקרא פרשת ויחי, כתוב שיעקב אבינו, לפני מותו, ויאמר ליוסף, הנה אביך חולה. ויקח את שני בניו ימות מנשה ואת אפרים, ויביא אותם לבני יעקב. שואל אותו יעקב, מי אלה לך? בניי הם. שנתן לי אלוהים בזה, ויאמר ככם נא אליי ואברכם. מה זה מי אלה לך? היה איתם שנים, אבל לא יודע מי אלה. חז"ל אומרים מי אלה לך? מי אלה שאינם רואים לברכה. שזה עתיד לצאת ממנו ירובעם בן נבט וכולי. בניי הם, הביא אותם, ואז יעקב אבינו סיכל את ידיו, נכון? צריך לשים את הראש יד ימין על ראש הבכור, יד שמאל על ראש הצעיר, והוא הפך. בא יוסף, ומנסה להזיז את הידיים. את של יעקב, לסדר אותם. לא אבי, כי זה הבכור. אז הוא אומר לו, ידעתי בני, ידעתי. גם הוא יגדל. אבל אח שלו הצעיר ממנו, הוא יהיה מלוא הגויים. מי זה מלוא הגויים? מי זה? יצא ממנו יהושע. מלוא הגויים, שיהושע יעמיד חמה. שמש בגבעון דום, וירח בעמק הילון. שמגמרא מסכת עבודה זרה, אולי ארבע שיטות כמה זמן העמיד יהושע חמה. יש שיטה 72 שעות השמש עמדה. 72 שעות. עמדה השמש לא זזה, ולא עץ לבוא כיום תמים. הגמרא שם עושה חשבון מה זה לא עץ לבוא כיום תמים. לא ניכנס לזה עכשיו. יש שיטה 12 שעות, שיטה 24, שיטה 48. שיטה 72 שעות השמש עמדה. כל העולם... מה זה, השמש התקלקלה? לא שוקעת, אין לילה, מה נהיה פה? כל העולם יודעים, איפה יהושע נקבר? בתמנת חרס. מה זה תמנת חרס? מה זה חרס? חרס זה שמש. יהושע, על השמש שלו, על המצבה שלו היה כתוב, חבל על האדם שנקבר כאן, שהעמיד חמה. אי אפשר לדבש מזה יהושע. תלמידו של משה רבנו. אז הוא יהיה מלוא הגויים. אוקיי. המדרש אומר, שבשעה שיעקב שם את הידיים על ראש מנשה ואפרים וסיכל את ידיו, בא יוסף ומנסה למשוך. כשהוא נמצא למשוך את היד של יעקב ולהזיז אותה, אומר לו,
יעקב, תראו לעצמכם, בן אדם הולך להיפטר מן העולם. חלש כביכול. והוא לא מצליח להזיז את הידיים שלו, יוסף, גיבור. אומר לו, תגיד לי, אתה רוצה להזיז את הידיים האלה שהם תפסו את השערים של העיר ולא נתנו לאף אחד לצאת? נראה לך שאתה יכול להזיז את הידיים האלה? מה כתוב פה? מה יעקב אבינו רוצה להגיד לי? בואנה, תראה אותי ככה, אני בריון. ומי אתה מתעסק? תגיד, אתה רציני? תראה אותי זקן. ולפני הרגע האחרון, אני חזק, כי לא קעתה עיני ולא נסנחי. זה מה שרוצה לומר. יעקב אבינו רוצה לומר לי, יוסף, תדע לך, שאצלי הידיים לא יזוזו. כי כשאני עושה משהו, זה לא סתם איזה פתאום בא לי לעשות. ההחלטה שלי היא כל כך ברורה שאי אפשר להזיז אותה. כי אני דבוק באלוקים, ואני לא עושה שום צעד. רחנו בזה הרבה ביום חמישי. שום צעד אצלי בחיים הוא לא ניתן לשינוי. זה מציאות. אני דבוק באלוקים, וזה מה שהשם, האלוקים הרואה אותי מעודי ועד הנה. אני לא זז מילימטר מרצון השם. תדע לך, את הידיים האלה אי אפשר להזיז. כי זה לא כוח גשמי, זה כוח רוחני, ואת זה אי אפשר להזיז. וזה צריך לדעת, רבותיי, זה משאלת לב, ודאי, זה עבודה גדולה. אבל המשאלה הכי גדולה שאמורה להיות לכל אחד ואחד מאיתנו, אנחנו מתפללים שאני אהיה תלמיד חכם, שאני יודע ספר, שאני יודע לפסוק הלכה, שאני אהיה אב בית דין, שאני אהיה זה, שאני אהיה... אתם יודעים מה צריכים להתפלל? שאנחנו נצליח להגיע, רבותיי, למדרגה הגדולה שבמדרגות, העבד השם. שלא יהיה לי שום רצון בעולם חוץ מלעשות את הרצון שלך. למה אני לומד תורה? לא כדי לקבל שכר, אלא כדי לעשות לך נחת רוח, ריבונו של עולם. למה אני מקיים מצוות? לא כדי לקבל שכר, כדי לעשות לך נחת רוח שאתה ציווית. לכן על זה הדרך. אל תהיו כעבדים המשמשים את העולם ולא תקבל פרס. אלא תהיו כעבדים המשמשים את העולם שלא מקבל פרס, ואם ראש שמיים עליכם. מה זה נכנס בהמשך, ואם ראש שמיים עליכם? לכאורה זה תלוש, לא? אל תהיו כעבדים המשמשים את העולם ולא תקבל פרס. זאת אומרת, אל תעשה פעולות כדי לקבל שכר. העולם הזה או העולם הבא, לא משנה. יהיה לך כסף, יהיה לך כבוד, יהיה לך מעמד, יהיה לך איכות ימים. לא. ואולי עולם הבא, גם זה לא. אלא הבו כעבדים, המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס. אני לא רוצה כלום. עצם העובדה שאני משרת אותך, ריבונו של העולם, בשבילי זה הכבוד הכי גדול והמעלה הכי גדולה, וזה הפרס הכי גדול שאני יכול לקבל, כי אני משרת את המלך הגדול. מה זה בימור השמיים אליכם? אז מה זה בימור השמיים אליכם? איך זה נכנס פה? פשוט. ברגע שהאדם, רבותיי, כל כולו חושב רק מהבורא, והוא לא רוצה פרס, אז על מה הוא חושב כל הזמן? יש לו מול העיניים שם השם, שיבית השם יגיד תמיד. אחד כזה, רבותיי, אוטומטית, ואם מורה שמיים עליכם. זה לא ותעמלו שיהיה לכם יראת שמיים. זה התוצאה, ואם מורה שמיים עליכם. אם אדם מגיע למדרגה שהמחשבה שלו היא בבורא, אז יש לו יראת שמיים. אם המחשבה שלו על כסף, על כבוד, על תוצאות, אז מה הקשר בינו לבין הבורא? יש קשר? הוא משלם טוב, אז אני עובד אצלו. חס ושלום, בר מינן, בר מינן. אילו יצויר, חס ושלום, בר מינן אני אומר. אילו יצויר שזה בר מינן, בר מינן, אז העבודה זרה אחרת הייתה מציעה לו יותר. הוא היה אומר לי בעל הבית. בוא נותן יותר. שאלת לכם שאלה, אחד שעובד אצל בעל הבית שלו, ומקבל מזכורת, הוא עובד שם בגלל שהוא אוהב את הבעל הבית? לא, יש לו תנאים טובים, הוא משלם טוב. אם הוא צריך עכשיו בעל הבית אחר, יותר טוב מהקודם, יעזוב או לא יעזוב? תנאים יותר טובים, משכורת, רכב צמוד, כל שנה, בסוף שנה, מתנה 30 אלף שקל. הוא אפילו לא יגיד לו שלום, פשוט ילך. זה מי שיראה במלבים, אני לא רוצה עכשיו להיכנס לזה, זה ארוך מאוד, אבל המלבים מביא שם שיהושע אמר לעם ישראל, לא תוכלו לעבוד את האלוקים. ככה יהושע בסוף ימיו. מסביר המלבים שהוא אמר להם שהצורה שאתם עובדים את השם, אם אתם חושבים לעבוד אותו על מנת לקבל פרס, אי אפשר, לא יתקיים. למה? כי ברגע שאתם חלילה בר מינן, זה אז היה הרבה עבודות זרות, תגלו שאצל מישהו אחר, זה לעבודה זרה אחרת, רואים שם דברים כאלה ואחרים של קבלה, אתם תעזבו. ואז הם אמרו לו, לא, כי את האלוקים נעבוד. זאת אומרת, רבותיי, שאני צריך לדעת שבאמת מה מטרת העבודה שלי. אם מטרת העבודה היא רק שכר, אנחנו לא נמצאים במקום הנכון. אנחנו ברחנו מהעיקר. נכון שהדבר הזה, כותב הרמב״ם, שאי אפשר ללמד אותו את האדם כשהוא קטן, כי זה יכול לבלבל אותו ולהעיף אותו,
אבל את הדבר הזה אומר הרמב״ם, מלמדים אותו מעט, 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 עד שתרבה דעתו, ואז יבין את העניין הזה. בהתחלה ודאי מלמדים את האדם, תלמד, תקרא רבי, יהיה לך זה, יהיה לך כבוד, יהיה לך פרנסה, יהיה לך עולם הבא. אבל להמשך הדברים, אדם צריך להגיע, להיות ילד גדול ולהבין, שלא לעבוד על מנת. פרס יהיה, זה בטוח, השכר יהיה גם אם תרצה ואם לא תרצה. אחרי זה יכול להמשך חייב לאף אחד. אבל המטרה שלך, לשם מה אתה עובד? מה אמורה להיות המטרה שלשמה אני עובד? והיו עיניי וליבי שם, כאילו מה המטרה שלי? אתה יכול לשאול אנשים על מה אתה עובד. יש אנשים שאפילו לא יודעים לענות. לא יודעים לענות. אני צריך לדעת שאני רוצה לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אני אוהב אותו. אני מעריך את גדולתו של השם יתברך, ואני מבין שזה... אין דבר גדול מזה מלעבוד את מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. וזה בשבילי הפרס הגדול ביותר. אני לא צריך כלום. כל אחד מאיתנו צריך לדעת שהמצוות, איך קורא לזה הזוהר הקדוש? תרי"ג עיתין ותרי"ג פיקודין. תרי"ג עיתין, עיתין זה עצות. תרי"ג עצות, איזה עצות? העצות של התורה למעשה הם עצות כאלה במצוות, שזה עצות שלמעשה מקרבות אותך לבורא. מצווה מלשון צוותא. מה זה צוותא? חיבור. המצווה זה חיבור של האדם עם הבורא. כן? חטא זה מלשון חיסרון. פירוד. תרי"ג פיקודין. מה זה פיקודין? פיקודין זה משהו שהוא מופקד. מה זה אומר? אם אני אקח היום ויבוא לאשתי ואביא לה קופסה מפלסטיק, צבע אדום, עטוב בבד שהוא למעשה כזה, איך קוראים לזה, בבד שהוא כמו כתיפתי כזה, אדום, יפה, ואני אביא לה את זה. אם יש לה שכל, היא לא תגיד לי, מה, אתה לא מתבייש, זה מה שאתה מביא לי קופסה שעולה 2 שקל? מה בתוך הקופסה? נעצרת הנשימה. טבעת יהלום ב50,000 שקל. וואו! מה קרה? הקופסה אמנם נראית שהיא... בסדר, קופסה. מה בתוך הקופסה? מה מופקד? מה מוכבה? בתוך הקופסה, וואו, זה אינסוף. תרי"ג פיקודין, פירושו של דבר, רבותיי, אתה מסתכל על המצווה בתור לולב. תפילין. שבת. אז המצווה בשבת היא לאכול. וקראת על השבת עונג, אז יש סעודות שבת. ויש את הלימוד תורה בשבת. ויש את הקידוש בשבת. ויש מצוות דרבנן, שזה מצוות הדלקת נר שבת. וכן על זה הדרך. אז יש, לא תעשה שמירה ממלאכות בשבת, לא לעשות מלאכה. אז איך אני רואה את המצוות הללו? אני רואה אותם בתור, כן, ציוויים. אל תעשה ככה, תעשה ככה, כאילו משהו הפך אותך לרובוט. אתה לא מבין מה מתחבא מתחת למצווה. מה ההשפעה שהיא נותנת לך בנשמה? מה השוני שהיא גורמת בך? אדם שיעשה מצווה אחת, הוא לא חש. הוא עדיין לא מבין. בעל תשובה שעשה מצווה ראשונה. בסדר, אז הוא עשה. הוא לא הרגיש את השוני. אבל קחו אתם היום בעל תשובה שאחרי שנים רבות, שהוא כבר בעל תשובה 2, 3 ו-4. קח את הפנים שלו, איך היו נראות לפני, וכך איך הוא נראה היום. קח גם את הפנים, לשון פנימיות, הפנימיות שלו אז והיום. האם זה אותו אדם? המצוות הן משנות את האדם כי הן מקרבות אותו למציאות של הבורא. ומשנות לו את המהות הפנימית שלו. כמו להבדיל שהעבירות שוחקות את האדם והופכות אותו להיות איש רע. האדם שמנותן בליבו, בגופו, בנשמתו, מקום לשאת רע אחרי לחול, אז הם שולטים עליו. הוא נהיה מהצבא שלהם. אז הוא נהיה משוגע. הוא כעסן, הוא קנאי, הוא עצבני, הוא אלים. כל הדברים הרעים שאתה יכול למצוא בעולם. ולהבדיל ההפך, אדם שמכניס לקרבו את הקדושה ואת הטהרה, בנה, בן אדם יופייפית אני בני אדם וצחן בשפתותיך. זה מקרב אותו אל השורש האמיתי ומיישר אותו בדיוק איך שהוא צריך להיראות. מביא אותו לאיזון האמיתי.
זאת אומרת, רבותיי, שאני עושה מצווה, אני לא מבין את הסגולות שעומדות מאחרי המצווה. הרמב״ם כותב, אף על פי שאנחנו נדרשים ומותר לנו ויש לנו מצווה לדרוש בטעמי המצוות, יש מצווה לדרוש בטעמי המצוות. כן? רבי שמעון בר יוחאי, עבד דריש טעם הדקרה. יש מצווה לדרוש בטעמי המצוות. הרמב״ם, אבל תדע לך, כמה שלא תדרוש בטעמי המצוות, לעולם, לעולם לא נדע באמת מהי כוונת הבורא יתברך בתוך מעשה המצווה. אתה דרוש וחבל שכר, הכל בסדר. אבל מה תמון בתוך המצווה? איי, לא ראתה אלוקים זולתך. אתמול עמי ציפר לי שבארצות הברית יש שם המוסר, את המפעל המרכזי של פורד. מייצרים שם מכוניות. מיליונים של מכוניות. וכל המכוניות שם תקועות, מקורקעות, עד עוד שנה אולי ימצאו פתרון. מיליונים של מכוניות, רבותי, שטחים בלי סוף, אחד על יד השני, פורדים, מכוניות שעולות מיליונים, עומדות אחד ליד השני, מיליונים של מכוניות. מה קרה? אז הקורונה נהיה בלגן בעולם, יש שבב אחד ברכב שחסר, ובלי זה הרכב לא עובד ואין להם אותו. אז המכוניות עומדות, אבל זה גוף בלי נשמה, הוא לא יכול לזוז. אז רק עוד שנה יתחיל אולי להיות מזור למכתם של הפורדי. רבותיי, שבב אחד ברכב, מה עושה? תנסו לחשוב, רבותיי, מה עושה שבב אחד רוחני בנפשו של האדם? אני רוצה לקחת את זה לכם למקום אחר יותר מזה. אז הוא מכוניות. בואו נדבר על עצמנו לבני האדם. מה הוויטמינים עושים לגוף האדם? הוויטמינים, זה טוב. לא. מי שזוכר, היה את הפרשה של רמדיה. אתם זוכרים? שבליל שבת, ליל שבת, אברכים מסתובבים עם מכוניות בהוראת הרבנים, 12 בלילה, אתה מסתכל מהחלון, אתה רואה אנשים עם זקן, נוסעים באוטו, צועקים, לא לתת לתינוקות את הרמדיה, סכנת נפשות. מה קרה? היה חסר שם כמה ויטמינים. יש ילדים שנהיו בר מינן מזה, עיוורים, חרשים, שותקים, שאלה שמתו מזה. מה, ויטמין? זהו. רבותיי, חסר משהו בגוף, הגוף לא מתפקד. חסר לו איזה משהו. אני אשאל אתכם שאלה, רבותיי, כשחסר מזון רוחני בנשמה, חסר לו איזה מצווה, הרי המצוות שלנו מרכיבות את הנשמה. תרי"ג מצוות, רמ"ח איברים, כנגד רמ"ח, מצוות עשה. שעשה גידים, שעשה מצוות לא תעשה. וזה איברים שנמצאים בתוך הנשמה גם כן. מה שיש בגוף זה איברים רוחניים שיש בנשמה. וזה למעשה מהווה ומחריר את הנשמה של האדם, המצוות שהוא עושה. מסופר עליו בעל שם טוב הקדוש, עליו השלום, בישראל בעל שם טוב, שפתו בגזל מרומים שחותגים לכל ישראל. שהוא פעם הגיע לאיזה עיר. אמרו לו, הרב, יש פה איזה יהודי אחד חולה. יש יהודי אחד חולה. טוב. השם טובה ראה אותו. קנה שם רופא גוי, אומר לו, אתה גם נהיית לי רופא? מה אתה מבין ברפואה? אני רופא, ואני אומר לך שהאיש הזה ימות. כמה שעות הוא ימות. אבל השם טוב, אתה רופא? אתה אומר שהוא ימות? אני לא רופא קונבנציונל, אני רופא לא קונבנציונל, ואני אומר לך שהוא יחיה. אני רוצה לראות את הפלא הזה. אומר לו, בבקשה, תשב פה. תלמד. הלך הבעל שם טוב, דיבר עם היהודי הזה, והבין שבן אדם הזה לא היה מברך על משהו אחר. על הטוב, חכה רגע. אמר הבעל שם טוב, הכינו לו מרק עוף. הכינו מרק עוף. והרופא צוחק, מה מרק עוף, תגיד לי, אתה נורמלי? לא, לא, זה הולך לרמוד, מה מרק עוף יעשה לו? אמר לו, תשתוק. רק תסתכל. היה שם, אה? עשה לו מרק עוף. אמר לו, תברך בכוונה רבה שהכל יהיה מדברו. תן לו בפה. בן אדם מתחיל לקום, לשבת, עומד על הרגליים, הרופא כמעט מת. אמר לו, תגיד לי, מה עשית? אתה בטוח מחשף. אמר לו, אם הייתי מחשף, הייתי הופך אותך לצפרדע. אני לא מחשף. אני אגיד לך מה. אתה צריך להבין שבגוף של האדם יש רמ"ח איברים ששא גידים. ואני ראיתי אצל האדם הזה, החיסרון אצלו מה היה. וברגע שהוא נתן לנשמה את הוויטמין שלו, הוא חזר לעצמו. טוב, זה בעל שם טוב יודע לעשות. אבל אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שחיסרון אצל אדם הוא לא תמיד מתחיל מהגוף. זה בא הפוך.
שיש חיסרון בנשמה, זה דופק גם את הגוף. זאת אומרת שאם האדם באמת מחיה את האיברים הרוחניים שלו, הם שמאירים באיברים הגשמיים שלו. אז אדם צריך לדעת שאני אמור לעבוד את השם ולעשות את רצון השם לא בגלל שאני רוצה לקבל שכר. לא בגלל שאני רוצה לקבל מהקדוש ברוך הוא איזה טובת הנאה. לא! עצם זה שאני עובד שכר ובנו שם אין לי מעלה מזה. אין לי מתנה יותר גדולה מלשרת את המלך. אין לי מתנה יותר גדולה מזה שזכיתי להיות בנו של המלך ועבדו של המלך. אם מלאכי השרת מתחננים, ואפילו שם מחמם הרשע מתחנן להגיע לשמיים כדי להגיע יומו לומר שירה, והוא מוכן לוותר על המהות שלו, להחריב את יעקב אבינו ולהכחית אותו מן העולם, אז אנחנו מה? מה, בגלל שאני לא רואה את זה? זה שאתה אינך רואה את זה, זה לא אומר שזה לא קיים. זו מציאות קיימת. לכן רבותיי צריכים לדעת שבמעשה המצוות שלנו אנחנו מהווים ומקיימים את העולם כולו וגם את גופנו, ומצד שני גם צריכים לדעת שברגע שאנחנו מקיימים את המצוות אנחנו עושים נחת רוח לבורא, וזה הדבר הכי נעלה שיכול להיות. אני כזה קטן, אפס מאופס, רבותיי, אני אומר לכם עוד פעמים, אתה מסתכל באמת על הגודל של הבריאה, על הגלקסיות העצומות, על האין סוף, האין סוף הזה ממש מביל, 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 הגודל הזה היא מלא, וכמה אני קטן, וכמה אני שפל, אבל איזה מכונה מטורפת זה הגוף הזה, ואיזה... איך השם נתן את הכל בדיוק מסביב, בדיוק מה שאני צריך? איך כותב חובות הלבבות רבנו בחיי? תראה, כל דבר שאדם צריך אותו ביותר, הוא נמצא לו בקלות יתרה. מה שפחות, פחות. זאת אומרת, תראה, אוויר, אדם צריך אותו הכי הרבה, הוא נמצא בכל מקום. וזה בחינה. אחר כך, הוא אומר, מים שיותר נצרכים, הם מצויים לאדם גם כן. ואחר כך אוכל, עוד יותר, גם כן, מצוי. עכשיו הוא אומר, תסתכל על שאר הדברים, אבנים טובות, מרגליות, זהב, זה כבר משהו שצריך לתרוח בשבילו הרבה יותר. זאת אומרת, דברים שאתה צריך אותם, הוא שם אותך, אותם לידך. איך הקדוש ברוך הוא מסדר את העולם, פילי פלאות. ואני לא אתבונן. לא ידעו ולא יבינו בחשיכה, התהלכו. אני הקטן, הקדוש ברוך הוא, בראש של העולם, אני לא יודע איך להגדיר את זה. גדולתו אין חקר, אין לנו השגה בכלום. והוא מצפה למה? לדיבור שלי, לתפילה שלי, למצווה שלי. לא שהוא צריך אותך. כולם צריכים לו, והוא לא צריך להם. אבל אתה עושה לו נחת רוח. כי ישמח השם, ישמח ישראל ויעושה, ונה ציון הגיעו במלכה, וישמח השם במעשה. ואיך הוא שמח בנו. אנחנו מהללים אותו מפה, שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, והוא מהלל אותנו משם. מי קיימך כי ישראל גוי אחד בארץ. זה משהו שאי אפשר לתאר אותו. אז אם האדם באמת מחדיר את הדברים האלה ללב ומתרגש מהם, בדיוק שזה עובד. אם אנחנו נתרגל להיות אנשים רדודים והכל מלמעלה והכל זה, בסדר, יהיה מצוות אנשים מלומדת, תתפלל, השפתיים זזות והראש במקום אחר. אתה תבוא ללמוד תורה כי, תשמע, צריך כבר יתאים לתורה, אז אני בא, ויאללה, רק שיגמר השיעור כבר, לכן על זה הדרך, זה לא משהו שיש לו המשכיות. אצלך זה ספק. אצל הבנים שלך זה בכלל ספק ספקה. זה הלך ונעלם. כשאדם עושה דברים בהתחממות, בהתלהבות, בשמחה, בהבנה שזה משהו גדול, שהוא מתכונן לקראת המצווה. קחו דוגמה הכי פשוטה, חנוכה. יש כאלה, עזובתי, תן לי להדליק ועזובתי, אז הוא הולך, יכול ללכת לקנות לך, אני יודע מה, גם אם הוא כבר עשה שמן זית, אז כוסיות מוכנות עם השמן ועם הפתיל. שאתה אומר, לא, אדוני. אני לא רוצה דבר כזה, אני רוצה להתרוח במצווה. אני רוצה לשים כוסית, ולשים בפנים שמן, ולשים בפנים פתילה, ולהתרוח במצווה. תרחה במעשה המצווה זה דבר גדול ועצום, הכנה למצווה זה דבר מעשה גדול ועצום. אז בזה האדם ניכר גם כן, בואי נה, מה אתה רוצה לעשות? אתה רוצה עיקר לצאת ידי חובה? מה שנקרא כמסעוי, יאללה בוא נצא ידי חובה? או שאני מחפש באמת לעשות את זה הכי יפה. זה אלי וענווהו, מה זה אלי וענווהו? אתה רוצה לעשות עיקר, לצאת איך הוא שאתה רוצה, לא, התנהל לפניו את זאת, אני לא רק עושה את המצווה, אני אעשה את זה הכי יפה, בוא לא שואל, אני אוהב אותך, אני רוצה לעשות לך את זה הכי יפה שיכול להיות. זה עולם אחר לגמרי. בהרגשה שלך אתה ניגש לזה אחרת לגמרי.
הגישה שלך נהיית אחרת לגמרי, המחשבה שלך נהיית אחרת לגמרי. אחר כך גם התפילה שלך נראית אחרת לגמרי. הכל נהיה אחר. למה? כי אתה לא עושה את זה כמו רובוט. כי אתה לא עושה את זה העיקר לעשות. בסדר, עשיתי, גמרנו, מה אתה רוצה ממנו? עשיתי. מה, לא עשיתי, עשיתי. מי ביקש ממך? מי צריך אותך? מי ביקש מאתכם לרמוס חצרה? זה מה שאני רוצה? לך, לא רוצה. הקדוש ברוך הוא רוצה כי כל לבבות דורש השם. מה הקדוש ברוך הוא מבקש ממנו? הוא לעובדו בכל לבבכם. הלו, עבודה שבלב, משהו מבפנים. לא חיצוניות. הכל חיצוני. האם אתה היית רוצה שיהיה לך חבר שכולו חיצוניות בתוך הלב שלא היינו שום קשר אליך? האם אתה היית רוצה שהקשר שלך עם אשתך היא רק חיצוני ובפנים, אין לה שום עניין וסימפתיה אליך? אני שואל, מי מיתן לא היה רוצה דבר כזה? יען ניגש העם הזה ופי בשפתיו כיבדני וליבור יחק ממני. הוא מכבד אותי בפי בשפתיים, אתה ואתה ואתה ואמן והכל. אבל בלב, איפה הוא ואיפה אני? אברהם אבינו שלם, הוא מצאת את לבבו, מה לפניך? לב! הוא כל כולו עם הלב, עם הקדוש ברוך הוא. הרמב״ם אומר, אחד שבא והביא קורבן לבית המקדש, קורבן חטאת, ולא התוודה בכל ליבו, אומר הרמב״ם, הוא לא יצא את החובת וידוי, הוא לא יצא קורבן קורבן בכלל. למה אתה בכלל לא עשתה בבית הקורבן? מה זה? זה העיקר להביא קורבן? המטרה, מה מאחורי הקורבן? שתבין שכל מה שנעשה בקורבן היה ראוי לעשות בך. היו צריכים אותך לשחוט, לך לעשות סקילה, שריפה, הריג וחנק. רק ברחמיו של הקדוש ברוך הוא שרחם עליך, אז נתן לך אופציה לעשות את זה במקום. אז מה אנחנו עושים? רק מעשים חיצוניים? יאללה, שילמתי, מה אתה רוצה? שילמתי כבש הרבה כסף, באתי מהבית, בזבזתי יום עבודה, יאללה, כהן, תקריב, יאללה, חפף, תלך הביתה. איך זה נראה? יאללה, יאללה, בוא, תרביץ את המנחה, יאללה, בוא נחפף ונלך. נכון שאתה ממהר. אבל לפחות שכבר הגענו להתפלל, בוא ניתן את הזמן הקצר הזה, כמה זמן התפילה לוקחת מנחה, כמה לוקחת. כאן אני איתך, ריבונו של עולם. אני לא מתעסק בכלום. אפילו בדברי תורה. חדרת השץ, זה יהיה צרה גדול שלי ללמוד בזמן הזה. למה? כי זה אסור בהלכה. אתם לא מבינים כמה אנשים אני מכיר שלומדים באמצע חזרת השץ, ובחיים שלנו תראו אותם פותח ספר, רק בחזרת השץ. הוא בחיים לא לומד. מתי שאסור הוא לומד. אוף, בחור ברור שמו. כל רגע מפריע לי, ואיזה. שיוף. טוב, תישאר עם זה אחרי. אני ממהר. על הבוק הזה. יצר רע גרור. אתם רואים בחוש שזה יצר רע. למה הוא לא לומד בזמן אחר? הוא לא לומד. הוא לומד שאסור. מים גלויים, טקו, יש לזה טעם מיוחד. עכשיו מרן כתב שולחן ערוך, אסור ללמוד בדברי תורה. באמצע קדיש, אסור אפילו להרהר בדברי תורה. אסור להרהר בדברי תורה. להרהר. רק לחשוב מהקדיש. שכאלה מרוב שהם עסוקים אפילו לא עונה אמן ישמר הבא, השם ירחם עליהם. למה באת? מי ביקש זאת מאתכם לרמוס חצרה? מה באת לפה? לעבור על הלכה לידי, בבית שלי, מולי? כאילו איך זה עובד? לא, אני לא בא רבותיי להגיד לך שאתה לא בסדר, אני בא להגיד שאנחנו לא חושבים. באת עד לבית הכנסת, ושם אתה ממרא את פיו של השם. כאילו, מה עשינו? לא! אני רוצה להתנהל על פי הלכה, לא על פי רגשות. לא, לא, זה תורה, זה תורה. כן, אבל התורה הזאת היא אסורה עכשיו. יבוא אבל ויגיד תורה, תורה, והוא ילמד. הוא עושה עכשיו איסור, מה אתה לומד תורה? אסור לך ללמד תורה, אתה אבל. אז מה, יקבל שכר על התורה הזאת? איך זה עובד? אז מה, אתה סתם לומד כי בא לך ללמוד? עוד חוכמה. אז חוכמה בגויים תאמין, תורה בגויים אל תאמין. זה לא תורה. כאילו אני אומר, רבותיי, אם אנחנו מתבוננים על האבות הקדושים, הם לא חיפשו למלות את רצונם. אני רוצה ללמוד תורה. אני רוצה ללמוד תורה כי השם רוצה שאני אלמד. ואם עכשיו השם אומר לי לסגור את הספר, אני סוגר את הספר. אתם יודעים איפה משבחים את משה רבנו הכי הרבה בחיים שלו? מה השבח הכי גדול אומרים חז"ל שקיבל משה רבנו? אושרי, יש שם חומש דברים מאחוריך? תביא לי חומש דברים. אני אקרא לכם שלא תגידו שאני, אולי אני ממציא מהראש. אני רוצה שתשמעו את זה מבפנים. ותגידו לי, תשמעו מה הגדולה של משה רבנו. איפה הפסוק משבח את משה רבנו בגדולה שלא נתפסת בשכל אנוש? מה הגדולה של משה רבנו? שקרא את ים סוף? שעלה לשמיים ונפגש עם מלאכי שרת והתווכח איתם וניצח את כולם? גם לא. שהיה בשמיים 40 יום ו-40 לילה לחם לא אכלנו מים, גם לא. שהציל את עם ישראל מכיליון חרוץ, גם לא. אתם יודעים מה כן? אתם לא מאמינים. אני אקרא לכם את הלשון של רש"י. מה כתוב? איך מסיים את התורה? לכל האותות והמופתים
אשר עשה משה לעיני כל ישראל, נכון? בואו נקרא את זה. וימות שם משה עבד השם. וואו. פיים רגע. שקפיים שנייה. פיים שמה. אני אקרא לכם קוד בינתיים את הפסוק. תראו מה כתוב כאן את הפסוקים. ולא קם נביא עוד בישראל כמשה אשר ידעו אדוני פנים אל פנים לכל האותות והמופתים אשר שלחו אדוני לעשות בארץ מצרים לפרעה ולכל עבדיו ולכל ארצו ולכל היד החזקה ולכל המורה הגדול אשר עשה משה לעיני כל ישראל. בסדר? רש"י אומר היד החזקה פלאות קריאת ים סוף, המורה הגדול, זה לא רש"י, זה אבן עזרא, מעמד הר סיני. רש"י אומר ולכל היד החזקה שקיבל את התורה בלוחות בידיו ולכל המורה הגדול ניסים וגבורות שבמדבר הגדול והנורא. זאת אומרת פה מפורט יד חזקה, מורה גדול. תראו איך קראו לזה רבותיי עכשיו, ולכל האותות ולכל המורה הגדול אשר עשה משה לעיני כל ישראל. מה הגדולה שעשה לעיני כל ישראל? שזה רבותיי עבר את כל הדברים. אומר רש"י שנשאו ליבו לשבור הלוחות לעיניהם. מה? שנאמר ואשברם לעיניכם. אתם יודעים איזה כוח צריך בן אנוש לקחת לוחות שקיבל מהבורא? פשוט לשבור אותו. מי ישן לך לשבור את זה? תגיד לי, אתה רציני? לוחות הברית? תראו לעצמכם רב עכשיו, גדול הדור, לא יודע, אני לא רוצה להגיד שמות, דמיינו לעצמכם את הכי גדול, לוקח את הספר התורה, יאללה, נמאסתם עליי. מה תגידו? מה תגידו, מה זה הרב הזה? זה רב? זה רב או ערב רב? מה זה שורך ספר תורה? תגיד, אתה רציני? אבל זה לא ספר תורה שכתב אותו בן אנוש. זה ספר תורה, לוחות ראשונות שנכתבו בידיו של הבורא יתברך. מזה ומזה הם הכתובים. זה לוחות ראשונות, תבינו על מה אני מדבר. לוחות שניות כתב משה, ראשונות זה מידיו של הקדוש ברוך הוא. אנוכי אנא נפשי כתבית יהבית, ראשי תיבות, כך גמרא אומרת, אנא נפשי כתבית יהבית, אני בעצמי בנפשי כתבתי את הלוחות. מה אתה שומר לוחות? תגיד לי, מה אתה התעצבנת על המשרד שומר את הלוחות שלי? מי ירשה לך? זה היה הכוח של משה ששבר, והקדוש ברוך הוא הסכים איתו. ומה כתוב שם? הגמרא אומרת שלוש דברים עשה משה מדעתו. אחד, פירש מן האישה. שתיים, הוסיף יום אחד מדעתו. שלוש, שבר את הלוחות. ובשלושתם הסכים איתו הקדוש ברוך הוא. פירש מן האישה, הסכים איתו הקדוש ברוך הוא. שובו לכם לאוהליכם, ואתה פה עמוד עימדי. אתה לא חוזר לאוהל, אוהל זה אישה. הוסיף יום אחד מדעתו, הסכים הקדוש ברוך הוא על ידו. הנה, מעמד הר סיני. אחר כך, מאיפה יודעים שהקדוש ברוך הוא הסכים איתו ששבירת הלוחות? אמר לו הקדוש ברוך הוא, הלוחות אשר שיברת, ואמר יש לקיש, אשר שיברת, יישר כוחך ששיברת. רבותיי, אדם שמסוגל להבין שעכשיו רצון השם זה לזרוק. שלמה המלך אומר, עת לזרוק ועת לכנוס. יש עת שצריך לזרוק. יש זמן, רבותיי, שצריך לשבור. צריך לא לעשות שיעור, צריך לא לעשות משהו. יש, גם זה תורה. עכשיו יש זמן, לא לומדים תורה. עכשיו המצווה היא לא ללמוד. עכשיו המצווה היא כן לאכול, עכשיו לא לאכול. פסח, צריך לאכול. יום כיפור, אל תאכל. אחרי פסח שאכלת כבר את הלילה הכל, גמרת את הלילה הסדר, גמרת ברכת המזון, אסור לאכול. הפיקומן, הפיקומן. מה זה? יש סדר. אתה לא עושה מה שאתה רוצה. אתה מבוטל לקדוש ברוך הוא, אתה עושה מה שהשם אומר. רבותיי, זו העבודה שלנו. זה היו העבוד וזה מה שאנחנו צריכים לשאוף. מתי יגיעו מעשיי? למעשה אבותיי, אברהם, יצחק ויעקב. רבותיי, שאנחנו צריכים לשאוף. אני לא אומר שאני אהיה אברהם, אבל זה אומר הבעל שם טוב. מה זה מתי יגיעו? אני יכול להגיע לאברהם, יצחק ויעקב? אומר הבעל שם טוב, מתי יגיעו? מלשון נגיעה. אפילו לגעת במעשים שלהם, נגיעה קטנה. משהו, וואה! תראה איך הוא מתנהג. זה בן של אברהם, יצחק ויעקב. תראה, הוא מסר נפש. היום היה לנו ניסיון גדול אם לבוא לשיעור או לא, ועזב את הכל והגיע.
היום היה לו ניסיון לקום לתפילה או לא, זרק את השמיכה מעלה, דרכי כבר, הוא קם להתפלל. היום היה לו ניסיון עם לאכול משהו כשר ולא כשר, ובום, הוא נתן את זה בעיטה. היום היה לו ניסיון בכעס, היום היה לו ניסיון, אני לא, הולך ומסתובב. זה הגיבור. זה אותו אחד שנדבק באלוקיו. אני לא רוצה לצייר את הקדוש ברוך הוא. וזה אני מסיים, אורחיים הקדוש. עליו השלום, אמר שפעם ראיתי יהודי אחד שפגעו בו בבית הכנסת פגיעה אנושה, ואז ביזו אותו. אמר בעל שם טוב, באתי לבית הכנסת וראיתי אותו פותח את ההיכל. אמרתי, בטח הוא מקלל את אותו האיש שעשה לו מה שעשה לו. הטיתי אוזן לשמוע מה הוא אומר. הוא פותח את ההיכל והוריד מעות ובכה ואמר, ריבונו של עולם, אני מתחנן לפניך. אני מחלתי לו מחילה גמורה, תמחל לו, ריבונו של עולם. אורחיים כל כך התפעל, ניגש לאיש ואומר לו, תגיד לי, בואי נעשה, איפה הכוח הזה? אמר לו הרב, אתה אמרת בשיעור שכשיהודי חוטא, כל חטא זה מכביד על כנפי השכינה. אני לא רוצה שיהיה עוד חטא על כנפי השכינה שהיא תסבול בגללי, בגלל היהודי הזה מה שעשה. אמר אורחיים הקדוש, וואי, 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 תראה מה זה בן אדם. ככה אנחנו צריכים להגיד, רבותיי, כל האווירה שלנו מעכבת את הגאולה, גורמת לצרות, לבעיות. צריכים להשתדל. נכון, בני אדם אנחנו לא מלאכים. אבל מה שאתה יכול, תתאמץ. הלו, תתאמץ. אנחנו יותר מדי מבטרים לעצמנו. יותר מדי מרחמים על עצמנו. מה, איך אני יכול? יש אנשים כל היום עסוקים באיך, נכון? קשיים יש לכולם. לא יעזור לאף אחד אותך, בני אדם. בעולם של, עולם המעשה. עולם המעשה זה עולם של התמודדויות. אחד מתמודד ב-X, והשני ב-Y, והשלישי ב-Z. וכל אחד בטוח שהניסיון שלו זה הוא האיוב של הדור. אין איוב יותר ממנו, הוא הסובל והוא המסכן. זה נכון. בהרגשה הפנימית אתה צודק. אבל תדע לך. תדע לך שכל אחד מאיתנו, רבותיי, אני לעצמי אומר את זה, עוברים התמודדויות, עוברים קשיים, אני הולך עם השיניים, אני נושך את השפתיים. מלחמות אני עובר. מה אתם חושבים? אנשים חושבים... מה זה? מה אנחנו עשויים? פלסטיק? כל אחד שתי זונות שלו, זה עם האישה, זה עם הילדים, זה עם הפה, זה עם השם, ההורים, כולם עוברים. כל אחד עובר מה שעובר. השאלה רק איך עוברים. עוברים את זה עם השם או בלי השם. אם אתה עובר את זה עם הקדוש ברוך הוא, זה נראה אחרת לגמרי. כי אתה יודע, בית עמך ימיניך. אתה יודע שהשם רואי לא יחסר, השם נותן לי יד. השם לא עוזב אותי, אני איתו, יד ביד. כשאתה הולך עם הקדוש ברוך הוא, זה עדיין התמודדות, אבל כמה שאתה יותר בו בטח ליבי ונעזרתי, אתה מרגיש עזרה. שלא בטח ליבי בר מינן ואני צומח על עצמי, פה אנחנו מתחילים להיכנס לכל הבעיות. לבטוח. ביטחו בשם הדעד כי ביה השם צור עולמים. למה הם ביטחו בשם הדעד? כי ביה השם צור עולמים. מה זה ביה? יוד נברא העולם הבא. היי נברא העולם הזה. שתי אותיות הוא ברא העולם הזה בעולם הבא. תאר לעצמך כמה יכול לעזור לך. תבקש ממנו חציות, תבקש ממנו קוצו של יוד, לא צריך יותר מדי. יש שתי אותיות, הוא ברא את כל העולם, תגיד, אתה נורמלי? תן לי קוצו, משהו! עיניים למעלה. רבותיי, לא כמו שהשולטים אומרים, ידיים למעלה, אני אומר לכם, עיניים למעלה. להרים עיניים למעלה ולדעת, יש רק אחד, יחיד ומיוחד, שיכול לעזור לנו. עזר, עוזר ויעזור. נכון, הרבה פעמים אתה מתפלל ואתה רואה, קיר, קיר! קיר, רבותיי, נכון, קיר, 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 יום אחד, תראה, נפלה חומת יריחו. גם אלה שעשו את הסיבובים מסביב חומת יריחו, אתם יודעים מה זה רבותיי? אני שואל אתכם שאלה, אתם, עם כל זה שאתם דתיים וחרדים ולומדים תורה, תגידו לי, אני שואל אתכם שאלה, הייתם רואים עכשיו חומה? אין חומה כזאת, רבותיי, אין חומה כזאת. זה חומה שהגובה שלה והרוחב שלה אותו דבר. זה מפלצת, אף אחד לא ימין שאפשר להיכנס ליריחו. באים, אומרים לך, תשמע, יהושע בא, רבי, אנחנו עושים הקפות עם שופר. מה הקפות עם שופר? אין לך טיל, משהו, איזה דינמיט. הקפות. באים ביום הראשון עם ארון האלוקים, עושים הקפה, תוקעים. אתה מסתכל על החומה, אתה אומר, אללה, אפילו גרגיר לא נפל. ביום השני, אותו דבר, שלישי, עוד רביעי, עוד חמישי, שישי. מה היה אומר? אללה, זה לא יפול בחיים, תגיד, אתה נורמלי? הגיע שבת, אין חומה. כל החומה נבלעה באדמה. אתם מתארים לעצמכם, רבותיי, את המציאות הזאת? זאת הדבר בדיוק בתפילות שלנו. לא עושה כלום. מכה אחת, בום, אין כלום. תמתין. רבותיי, חייבים להמתין, ושווה להמתין, וכדאי להמתין, וזה המציאות שלנו, רבותיי. התמודדות יש לכל אחד, ואף אחד לא יודע מה הגלגול שלו, ומה...
צדיק השם בכל דרכיו לחסיד כל מעשיו. זה בטוח. יש נתון אחד שאני יודע בוודאות. מפי עליון לא תצא הרעות. זה בטוח. זה שהוא דן דין אמת, זה גם בטוח. אם ככה, אני פה. אני פה, צריך להתמודד. אז זה או לאכול את הלב ולא לקבל עזרה משמיים, או להאמין בו יתברך ולסמוך, ואני בחסדך בטחתי יגל בשביל עתיך שיר על דרך כמל עליי, ואז גם יש לך משענת. דוד המלך אומר, נפשי כגמול עלי עמו, כגמול עלי נפשי. אתם יודעים מה זה כגמול עלי עמו, כגמול עלי נפשי? ילד יושב על הבית, על הידיים של אמא שלו. הוא דואג? ראיתם תינוק דואג? מה יהיה, מה יהיה? ראיתם כזה דבר? אין לו כלום. הוא רוצה לנוק, הוא ישר יורד, יודע, יש לו אמא, יש לו פה חלב, יש לו אמא, תנדנד אותו בלילה, אם הוא יפים, אם יש לו בעיה, אמא שלי תעזור לי, הוא בוכה, אמא תבוא, אבא יבוא. מבחינת הילד הקטן, אבא שלו הכי חזק, זהר, אני אביא את אבא שלי. אתה רואה את אבא שלו כזה גמד, זה לפוי נופת, מה? אבא שלי. זה מה הוא יודע, אבא שלי, אמא שלי, זה מה הוא יודע. רבותיי, זה בילד. אבל אצלנו, רבותיי, זה האבא הגדול ביותר בעולם, דברים כאלה. הוא איתך. תחשוב על זה. אתה איתו, הוא איתך, הוא אף פעם לא עוזב, עזב ויעזוב. זה שאתה מרגיש לבד, זה בעיה שלך. הוא נמצא איתך. ואנוכי אסתר אסתיר פניי. מה זה אסתיר פניי? אני נמצא רק, אני מתחבא. משגיח מן החלונות, מטיס מן החרקים. הילד שלי לא יודע שאני פה, אבל אני... רגע, איפה הוא? שמור עליו. הנה הוא. כל בסדר. אני עוקב. זה נקרא מסתיר. אבל הוא נמצא. הקדוש ברוך הוא יעזור לנו, רבותיי, שבאמת אנחנו נזכה ככה להגיע למקומות הללו, למקומות הללו שלגעת בהם, כמו שאמרנו, לגעת בנקודות האלה שבהם נגעו אבותינו, שהעולם שלהם היה אחר לגמרי, לא כל ההתבעמות הזאת של היום, וכל העולם הזה הגשמי, ירחם השם, הכל כזה זך, כל כך נפלא. צריך להתפלל לשם שיזכה אותנו ככה גם לגעת בדברים הללו. יהיה רצון שנזכה באמת, להתחזק בתורה, ביראת שמיים תורה, באהבת השם, בביטחון גמור בו יתברך. ובעזרת השם, יתקיים בנו. ברוך הגבר שיפתח באדוני, והיה אדוני ניתחו. נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. כן, זריז. למה אנשים מדברים עם הכלב ומאמינים שהוא שומע אותם ומבין אותם ומדבר איתם? זה מה שהם מכירים, מה מכירים בחיים שלהם? מה הוא מכיר? הוא מכיר כלב, זה מה שהוא יודע, הוא לא יודע כלום החיים שלו, אבל כן, כל אחד עם ההתחברות שלו, זה יתחבר לכלב, הוא יתחבר לטוקי, הוא יתחבר לשפן, ויש אחד שזכה להתחבר לקדוש ברוך הוא, להבדיל בפי הבדלות, כן? אני אמרתי להם, אני הייתי הולך בבוקר להתפלל, הייתי הולך להתפלל אז נץ כל יום, ואני יוצא עם תפילין וטלית, ואני רואה, אנשים אומרים, תראה את הדוס הזה מסכן, גם כל כך בגלל מתפלל, ואני רואה אחד רץ, עם שתי כלבים בשעה 5 בבוקר, הוא מוציא אותם לאשר יצא. אתה מבין? אני אומר, אני רץ והם רצים. הוא רץ, מוציא את הכלב, ואני הולך. תראה את ההבדל, לדבר עם אבא שלי, עם בורא עולם, מה אני לשרת ומה הוא משרת. הוא משרת כלבים. אז תחליט את מי אתה רוצה לשרת. טוב, רבותיי, יש כאן את ה... קודם כל, את סדנת הזוגיות. וזה אני אומר, גם אלה שנמצאים ככה, רואים אותנו דרך האתרים, ועבור ישראל דרך האתרים. אז יש כאן את הסדנת זוגיות הזאת, רבותיי, זה לא יסולא בפז. יש פה, רבותיי, ממש סדנה אמיתית, איך לחיות נכון בבית, ויש גם את הדיסק און קי השני, כמו שראיתם כמה שזה מפואר ויפה, ממש אין דברים כאלה. זה יכול להיות במתנה למישהו וזה יכול להיות לעצמכם. יש כאן כמה דרשות, 103 דרשות, 103 הרצאות, שזה ממש גן עדן. אני אספר לכם סיפור, סיפרתי את זה לבן שלי, רבי שמואל. יום שני האחרון, כן, יום שני האחרון, יום ראשון האחרון, הייתי בבית אבלים, שבעה בתוך בית כנסת, ביקשו ממני להגיע, הגעתי לשם, דיברתי, כשיצאתי, ניגשה אליי איזה גברת, הרב, הרב, אני צריכה אותך. מה קרה, גברת? אתה לא יודע מה אתה עשית לי. מה אני עשיתי לך, ריבונו של עולם, מה עשיתי לך? אמרת לי, הבעל שלי 17 שנה היה בכלא, הילדים שלי היו צריכים להיות עבריינים היום. אני הייתי חילונית עם חשוף. כל הבגדים שלי שמתי, זרקתי. נראית כמו שם לבני ברק. הבנים שלי כולם בישיבות. בית שלי קשר וטהור. זרקנו את כל הכלים, החלפנו כלים, הכל טבול. אמרת לי, כל הבנים שלי לומדים בישיבות. וכל זה, הילדים שלי היו חורשים את הדיסקים שלך בבית יום ולילה, וגם אני הייתי שומעת, כל הבית שלנו חרדים ממך. אני אפילו לא מכיר אותה. אני רוצה לומר לכם, אנשים לא מבינים מה הם עושים. אני לא מכיר אותה, ואני לא נתתי לה ודאי את הדיסקים. היא לא ראתה אותי פעם ראשונה בחיים שהיא פגשה אותי.
אני הייתי חייב את כל החיים, היא בוכה, הרמת לו, אני יודעת מה להגיד לך. אני אומר, כל גברת, שמברך אתכם, אני שמח לשמוע. לא, אבל אתה חייב לדעת מה אתה עושה, אני לא יודעת אם אתה יודע מה אתה עושה, אולי אתה... אתה לא מבין מה? אמרתי לה, את לא מבינה כמה חיזקת אותי. אז הנה אדם לוקח דבר כזה למשל, ושם את זה למישהו, לתת לו, לשמוע, אתה לא מבין מה יצא מזה. משפחות שלמות, היא אומרת לי, הרב, אני חותמת לך, אני יכולה להישבע עליך. אני יודעת מי זה הבנים שלי. אבא שלהם היה בכלא 17 שנה, הם היו כולם יוצאים עבריינים כמור. חוץ מהדרשות האלה, שום דבר לא הפך אותם. וכולם בני תורה. כולם, ארבע ילדים, רבותיי, ארבע בנים. אתם מתארים לעצמכם מה זה ארבע עבריינים? ארבע בני תורה. והתחילו חלק להקים בתים, אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? מה? אבא היום חזר מהכלא, גם היום היו חרדי. מה זה הדברים האלה, רבותיי? זה... שטות שקנית, שטות, אני קורא לזה שטות, בעולם הזה זה שטות, כמה שילמת על זה, גרוש וחצי, וזה גית מישהו. הוא ישמע פעם אחת, נתפס. אני מכיר שלא רואה כבר, כן, אז הנה רבותיי, יש לכם פה זכויות גדולות, וכל אחד יכול לספר לכם גם מעצמו, בטח מלא סיפורים, ואני יכול לספר לכם סיפורים למחביר שאני פוגש, אבל עוד פעם, סיפורים, עזבו את הסיפורים, מציאות, זה עובד. וכל אחד יכול לעשות פה זכויות גדולות, ובעזרת השם יתברך, מי שרוצה יכול לזכות, מי שרוצה יכול להתקשר גם כן דרך האתר ל-039-09-13-13 ולהזמין את זה, אפשר גם לעשות משלוח אליכם עד לבית.